בשבועות האחרונים אני מדבר איתכם על המהפכה המשטרית של ממשלת נתניהו, בן גביר, סמוטריץ', גולדקנופ וחבריהם. יותר מ-225 חוקים שהם התחילו לקדם בכנסת, שהמטרה שלהם היא אחת: להפוך את ישראל ממדינה יהודית ודמוקרטית לדיקטטורה קנאית, קיצונית ומשיחית. או בקצרה, ממדינת ישראל למדינת חנמל, מישראל לישראליסטן. בסדרת הסרטונים הבאה אני רוצה לעבור איתכם על כל מיני הצעות חוק וחוקים לדוגמה מתוך המצבור המסוכן הזה של 225 חוקים. כל פעם ניקח הצעת חוק אחת שאני מקווה ומאמין שביחד ותוך כדי הסתכלות על עובדות ולא רק על סיסמאות שנזרקות על ידי הקואליציה, תבינו לבד שהכוונה של הממשלה הזו היא לא לקדם ערכי ימין או לפתור אפליה היסטורית, אלא להרוס את מה שנבנה כאן יותר מ-75 שנה בשליחות של גורמים קיצוניים מאוד שמייצגים חלק קטן ושולי מהאוכלוסייה. אז בלי יותר מדי חפירות, בואו נצלול לחוק הראשון. מדובר בהצעת חוק 670/25 שנקראת תיקון חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, והיא הוגשה על ידי השרה מאי גולן עוד לפני שהיא הייתה השרה לקידום מעמד האישה. מה אומרת הצעת החוק הזו? היא סך הכל רוצה לעשות שינוי קטנצ'יק, פצפון כזה, בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ולהוסיף סעיף שמתקן את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שיפוץ קטנטן, שאומר שהחוק הזה לא תקף על מסתננים ועל ניסיונות למנוע הסתננות או להרחיק מסתננים. כן, כבוד האדם וחירותו זה סבבה, זכות לשוויון, לחופש התנועה, לחופש הביטוי, לחופש הדת וכל שאר הזכויות שמגיעות לנו מתוקף חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הן לא רלוונטיות מבחינת הגברת מאי גולן למסתננים. כי מסתננים הם לא בני אדם, לא מגיע להם ליהנות מכבוד האדם וחירותו מה שמגיע בכל המדינות הדמוקרטיות. עכשיו, שלא תבינו אותי לא נכון, זה לא שיש עשרות אלפי אזרחים שמסתננים לכאן כל חודש. זה גם לא שהבעיה הזו היא בעיה כבר אקוטית. תופעת ההסתננות נפתרה כמעט לחלוטין בזכות הגדר בגבול מצרים לפני שנים. זה גם לא שיש מיליוני מסתננים שחיים בישראל. אבל את השרה מאי גולן, שנבחרה בין היתר על הטיקט הזה של גזענית ששונאת זרים, זה לא מעניין. היא מעדיפה להתעסק בלשלול את הזכויות הבסיסיות ביותר של אנשים, כבוד האדם וחירותו, ולשנות את החוק במקום להתעסק בחיזוק המשטרה והאכיפה בדרום תל אביב ובמקומות נוספים שסובלים מתופעה של אלימות מסתננים, או במקום למצוא פתרונות אחרים, ויש הרבה, מתוך סט הפעולות הלגיטימי המקובל במדינות דמוקרטיות בעולם. איזה קהל זה? על חוק יסוד. רוטמן ולוין והחברים שלהם, מובילי ההפיכה, מדברים על זה שחוקי יסוד בישראל הם החוקה ואין סמכות לבית המשפט לדון בחוקיות של חוקי יסוד. אבל מצד שני, תראו באיזה שכונה אפשר להחליט ככה במדינת ישראל שחוק יסוד משתנה. אין תנאים, אין הגבלה, אין רוב מיוחד, אין תהליך מורכב. רוב רגיל, בום, חוק יסוד משתנה. היום זה מסתננים, מחר מישהו יחליט שהוא מחריג את הלהט"בים, או את השמאלנים, או את כל מי שהאיי-קיו שלו מתחת למספר מסוים. טוב, את זה אני מניח שמאי גולן עצמה לא תרצה לקדם, אבל אולי חבר כנסת אחר. בקיצור, זו דוגמה אחת מתוך מצבור עצום של חוקים. חכו, רק התחלנו.